גם בתורה צריך הדרכה. ממשיך וכותב האדמו"ר הזקן, אלא אפילו בספרי היראה אשר יסודותם בהררי קודש, מדרשי חז"ל אשר רוח השם דיבר בם ומילתו על לשונם. גם באותם ספרים, ספרי היראה, ספרי המוסר, שהם מיוסדים על התורה, תורת השם, ודאי זה דבר אלוקים. זה לא חוכמה אנושית חס ושלום, כמו הרי מיוסדים על מדרשי חז"ל, ומדרשי חז"ל זה חוכמה אלוקית. דבר השם אשר בפי התנאים והמורים. אז הם לכאורה ממש מתאימים לכל אחד. הרי ואורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. התורה והקדוש ברוך הוא הם דבר אחד. כשם שהקדוש ברוך הוא אין סוף ובלי גבול. הוא בוודאי לא שייך לומר שהוא לא מתאים למישהו חס ושלום. כך התורה, תורת השם, היא מתאימה לכל אחד ואחד ממש, בפרטי פרטים. כפי שמודגשת שייכות, השייכות הפרטית של התורה, לכל אדם, כמו שנאמר בזוהר, וכל 60 ריבו, כללות ישראל, ופרטיהם, ופרטי פרטיהם, עד ניצוץ קל שבקלים ופחותי הערך שבעמין ובני ישראל. כול הוא מתקשרן באורייתא, ואורייתא היא המקשרת אותן בהקדוש ברוך הוא, כנודע בזוהר הקדוש. זאת אומרת, הקשר של כל יהודי יהיה מי שיהיה. יהודי בדרגה גבוהה, יהודי בדרגה פחות גבוהה. הקשר שלו אל הקדוש ברוך הוא זה דווקא על ידי התורה. אם ככה, אותם ספרים שמיוסדים על תורת השם, שייכים ומתאימים לכל אדם, לכל אחד. אבל בכל זאת, הרי זה דרך כללות לכללות ישראל. שייכות כללית של כל דבר בתורה לכל יהודי. שייכות כללית, לא שייכות שלכל אחד. אין בה הוראה והדרכה, אין בהם הוראה והדרכה פרטית ומיוחדת שמתאימה ממש לכל יהודי, במיוחד לאותו אדם. אומר כמו זה כן, ואף שניתנה התורה להידרש בכלל, הוא פרט, הוא פרטי פרטות לכל נפש פרטית מישראל, המושרשת בה בתוך התורה. אפילו שיש בתורה בוודאי הוראה והדרכה פרטית מיוחדת לכל פרט, אחרי אין כל אדם זוכה להיות מכיר מקומו הפרטי שבתורה, ולא מספיק בו אותם הוראות כלליות שכל אחד ידע מה בדיוק עליו לעשות ומה בפרט עליו מה בדיוק עליו בפרט לעשות, שאותם שינויים בין איש לרעהו שינויים הופכים לגמרי. מה שמתאים לאדם אחד לא מתאים לשני. אומר אדמו"ר הזקן, והנה אף בהלכות איסור והיתר הנגלות לנו ולבנינו, גם בהלכות של הנגלה של התורה, חלק הנגלה של התורה, המעשי של התורה, שבאופן כללי זה שייך לכל אחד, לכולם משווה, כל אדם מקיים את אותם הלכות, או באמת אין הבדל בין דיני התורה, בין איש לרעהו, שלזה אסור ולזה מותר. לכולם או אסור או מותר. ולמרות זאת, אומר אדמו"ר הזקן, מצאנו, ראינו מחלוקת תנאים ואמוראים מן הקצה אל הקצה ממש. אם כך, מדוע אותם אמוראים נחלקו בצורה כל כך קוטבית, זה מזה. לא יכול להיות שאחד מהם טועה, שהרי מדובר על אנשים קדושים, קדושי עליון, תנאים ואמוראים, שכל דבריהם אמת, כמו שאמרו חז"ל, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אז למה בכל זאת הם חולקים והדעות שלהם הופכיות זו מזו?
ובכל זאת השאלה יותר מתחזקת, איך יכול להיות ששניהם אמת, שאחד אומר כך ואחד אומר כך? אז מה הפירוש? אומר אדמו"ר הזקן, לומר שאלו ואלו דברי אלוקים, אלוקים חיים, אלוקים לשון רבים. זאת אומרת שמדובר כאן בדרגה של אלוקות, שיש בה בחינות ומדרגות שונות, ומשם, מכך נובעים החילוקים שביניהם להלכה. כל תנא או אמורה אומר את הדין, כפי שהוא מצד בחינתו, כפי שהוא אוחז, או כפי שהנשמה שלו נמצאת, מהשורש של הנשמה שלו, ולכן זה נשמע דברים הופכים, אפילו שהם דברים אמיתיים. כי מצד בחינת החסד, למשל, אז הדין אמת שפלוני זכאי. מצד בחינת הגבורה, פלוני חייב. עדיין שאנחנו מדברים על פסיקת הלכה, אז אנחנו פוסקים רק כמו אחד מהם, לא כמו שניהם ביחד. בעולם שלנו לא יכול להיות שתי הלכות סותרות, אז אי אפשר ככה. אז חייבים לפסוק אורך ככה או ככה. וזה נקרא, מה שנקרא, בחינת אמת לאמיתו, וזה מגיע מדרגה יותר נעלית, אבל זה לא המקום, כרגע. אבל גם כשאותה הלכה נפסקת כך, לא פירוש הדבר שהצד השני זה לא אמת. שניהם אמת. אבל מצד העולם של החסד, כך הדבר, כך הדין, מצד העולם הגבורה, מצד הבחינה של הגבורה, הדין הוא כך. כפי שכותב רבנו, שהחילוקים הם על שם, אותם חילוקים על שם מקור החיים לנשמות ישראל. הנחלקות דרך כלל לשלושה קווים, קו ימין, קו שמאל וקו אמצע. שהם חסד וגבורה וכו', ונשמות ששורשם מחסד, ממידת חסד, הן הגדן גם כן להטות כלפי חסד, להקל ולקל. אז כשאנחנו רואים שבית שמיים מחמירים, ותגלם מקילים, זה נובע מצד מה? מצד השורש של הנשמה שלהם. בוודאי שהם עמלו רב על אותה סוגיה, ובלי שום נטיות אישיות, אין להם שום אינטרס מצד עצמם. אבל למה בית שמה הגיעו למסקנה השכלית שהדבר אסור, ובית הלל, השכל שלהם אומר להקל, שמותר? בגלל שמצד השור של הנשמה שלהם הם ככה. אנחנו רואים גם שבדינים שהם ברורים ושווים, חלוקים נשמות ישראל זה מזה. גם בדברים ברורים לכל אחד, שם גם יש חלוקה. ומה שאפילו מבחינה הזו זה אסור, מהבחינה השנייה זה מותר. אומר אדמו"ר הזקן, וכל שכן וקל וחומר בנסתרות להשם אלוקינו. אמרנו קודם, בנגלות לנו לבננו, בנגלה של תורה. עכשיו אנחנו מדברים, כל שכן וקל וחומר בנסתרות להשם אלוקינו. כמו שאומר לשון הפסוק בספר דברים כ"ט, פסוק כ"ט, הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו לבננו עד עולם, דאינו שאלו הם דחילו ורחימו דבמוחה וליבה, יראה ואהבה שבמוח ובלב, שהם חלוקים בטבעם זה מזה. וכל אחד שונה מדעתו בכך, כפי שהתורה עצמה מעידה כן, כאן, שדברים אלו הם נסתרות, שאינן אינה להשם אלוקינו. אם כן, בוודאי, בוודאי שכאן ישנם, אם אמרנו שבדברים שהם ברורים ישנם חילוקים, אז בוודאי שבדברים הנסתרים יש חילוקים והבדלים עצומים בין איש לרעהו. ומה שמתאים לאחד וטוב לאחד, זה עלול להזיק לשני. משום שדברים אלו הם לכל אחד לפי המצב שלו והדרגה שהוא נמצא בה. דכל חד וחד לפום שיעור הדלה, לפום דמה דמשר בליבה. כל אחד ואחד לפי השיעור והדרגה שלו, לפי הדרגה בה הוא אוחז בליבו,
כמו שכתוב בזוהר הקדוש על פסוק, נודע בשערים בעלה, וגומר, אנחנו אומרים, באשת חיל נמצא בכל שישי, כן, נודע בשערים בעלה, אז מה הפירוש, מה הפירוש לפי ספר הזוהר? איך הזוהר מפרש? בעלה, מי זה בעלה? מי זה אותה אשת חיל? בעלה זה הקדוש ברוך הוא, שנקרא החתן של ישראל, הקלה שלו, והוא נודע לישראל בשערים, כמו בשיעורים. זאת אומרת, כל אחד לפי שיעורו ודרגתו, לפי שיעור זה מידה מסוים, כמה אדם יכול לקלוט ולהבין. אז ככה הקדוש ברוך הוא נגלה לכל אחד, נודע בשערים בעלה. אז כאן נשארת שוב השאלה ואותה טענה של חסידים, איך ייתכן לתת ליהודי שמחפש דרך בעבודת השם לדהות ולטעות בין הספרים מבלי לדעת, מבלי לדעת מה אסור לגביו ומה לא. כיצד רוצה הרבי לתת תחליף, כביכול, להדרכה האישית והפרטית שדיברנו עליה בווידאוים הקודמים, ביחידות על ידי פרסום ספר התניא. על כך עונה הרבי בקטע הבא, בקטע שאנחנו נמשיך בווידאו הבא, באותה הקדמה, הקדמת המלקט, שספר התניא הוא בעצם, הוא שונה, שונה מהבחינה הזו. הוא לא כמו אותם ספרים, הוא באמת אכן מיוחד לכל אחד בפרטי פרטיות, וכל אחד, אם רק ירצה, אם אדם באמת רוצה, יוכל למצוא את ההדרכה האישית הפרטית שלו כאשר ילמד בספר הזה. ואנחנו יודעים שבדורנו, שאנחנו עכשיו לא רואים בעיני בשר את הרבי מלך המשיח שליטה, אנחנו מקבלים ממנו עצות והדרכות על ידי אגרות הקודש שלו. כל אחד מוזמן לשבת, לכתוב מכתב אישי, לבקש ברכה מהרבי, מלך המשיח, אגרות קודש, והרבי עונה מה שצריך. כמובן שאנחנו צריכים להוסיף עלינו החלטות טובות, קבלה טובה לעתיד, בעניין של תורה, מעשים טובים. יחי אדוננו, אמרנו, רבנו, מלך המשיח, עולם ועולם.